תודה. נתחיל עם אבא סיפור של מיקי גבריאלו. זה למי שסיפרו לו או למי שלא סיפרו לו כשהוא היה ילד, אז יש לו הזדמנות עכשיו לשמוע סיפור של כל הסיפורי של ביה שמה. בבקשה אייל. נרדמתם או התעוררתם? זה שצריך לישון איתו, לא באמת. אנחנו בשירנו הבא, נואבה. נואבה, שלמה גרוניך. Short
אייל שקט, אייל שקט. אייל תעמוד. Radiohead? Radiohead, no surprises. אתם מכירים? Radiohead? כן. ונלך לבלעדייך של יוני רכטר, כי בלעדייך כל העיר הזאת ריקה. רגע של מעלה
שבאהבה, שיר איטלקי במקור. מישהו רוצה חיבוק פה? מישהו? משהו? אחרי השיר. אחרי השיר. עליי, עליי. היה איטלקית או זה נשמע כמו סינית? אנחנו עוברים לגשם בעיתו רותי נבון. על הקלרינט קודם כל היה אילן. אילן מגיע מטבעון. ועכשיו הוא חוזר לטבעון. והסולן עכשיו הוא אילן בגשם בעיתו. בבקשה. כמה עצב
באה ההתרגשות של הבכורה, ואנחנו הולכים לשיר את מישהו הולך איתי של עופר חזה. אתם מכירים? כן. דרך אגב, השיר ששרנו כרגע, השיר ששרנו כרגע, גשם בעיתו, הוא הפוך על הפוך. החיילים, הוא נכתב על חיילים שנתקעו ברמה, שירד על הגשם ואז היה קשה לחלץ אותם. והגשם שם לא בא בזמן. זאת אומרת, הגשם בעיתו זה, הוא צריך להיות בזמן, בקיצור. והיה שם בוץ והם נתקעו שם ביום הכיפורים. ולכן חושבים שכאילו תיתן את הגשם, כי אנחנו רוצים, לא תמיד רוצים גשם, לפעמים הגשם הוא הפוך. זה הקטע בשיר ההוא. ובשיר הזה מישהו הולך איתי, עופר חזה הייתה לקראת סיום האלבום, הקליטה 11 שירים, ובערב היא התקשרה לאפי נצר ורצתה שיר נוסף לגמור את התקליט בזמנו 78. הוא אמר לה, אין בעיה, מחר בבוקר יש לך שיר. ובאותו ערב הייתה לה תאונה במסוק או במטוס, בצסנה, והיא ניצלה. ובבוקר הוא בא לה עם השיר הזה. עכשיו תקשיבו למילים כמה זה... מישהו הולך תמיד איתי. זה בכורה, זה בכורה. כשאומרים בכורה זה 25% הנחה. לא, אבל אין הנחה. אני אמור לתת לכם את המילים כי אני קורא. עכשיו אם אתם הולכים איך אני אקרא. צריך לדעת בעל פה. סמכו עליי. אני יודעת, אני שומעת, מישהו איתי. היו ימים חמים, ימי בצורת, בניי ישנו כסדק אדמה, צדיק עמל ולא נותר לבשורת, שאלתי, לחשתי בשביל מה, החורף שוב היכה מכל אחרת, בשר וריד בשתי עיניי, ומסיפי כיוון כיוון כיוון
בשלום. בשלום. בשלום זה מתוך עלובי החיים, מתוך עלובי החיים. אלוהי שמע קולי. דודו פישר. כן. אמיר דדון. אני גם מחזירה את זה. דודו פישר. ריקוד, ריקוד. לא התאמנו על זה, אנחנו קופצים לזה, הכל בסדר.